טוב, אז שלום, אני רועי, אני עובד בקונטרה, כמו שאתם בטח ניחשתם. אני נמצא בקונטרה כבר משהו כמו שנה וחצי, מתוך זה משהו כמו שנה אני נמצא באזור של הפרונט-אנד, באזור שמוביל אותו, היום אני מוגדר שם כמוביל של הרכיב הזה. אז היום אנחנו נדבר על Web Messaging, על HTML5 Web Messaging ואיך ניתן לתקשר כך באמצעות Frames וגם באמצעות כל מיני דברים אחרים שנראה. אז מה זה Web Messaging? ב-HTML5 מציגים לנו למעשה את הדבר הזה שמאפשר לנו לתקשר בין ישויות שונות, להעביר תקשורת מסרים בין ישויות שונות בתוך הקליינט, זאת אומרת בתוך הדפדפן. הישויות האלה יכולות להיות אייפריימים, זה יכול להיות וורקרים, זה יכול להיות חלונות שונים, וזה יכול להיות אפילו בתוך אותו עמוד ממש. יש לי פה איזה ציטוט שקחתי מאתר של W3 על דבר שהוא חלק מהווב מסג'ינג, שנקרא קרוס דוקימנט מסג'ינג. זה אומר, a messaging system that allows documents to communicate with each other regardless of their source domain. זה נקודה מעניינת בגלל המונח regardless of their source domain. עוד מעט נגיע לזה קצת יותר. טוב, אז אני אספר קצת על קונטרה וככה אני אחבר אתכם לאיך הגעתי לנושא הזה. שתי מילים. אז מישהו פה לא מכיר את קונטרה? אוקיי. אז קונטרה היא רשת פרסום. ככה נראה המוצר שלנו למי שמכיר. אנחנו למעשה עושים איזשהו אנליסיס על העמוד, מסתכלים על הטקסט. ולמעשה מסמנים מילים שנראות לנו רלוונטיות לעמוד, ובהתאם למילים האלה שרלוונטיות לעמוד, אנחנו מביאים פרסומות שרלוונטיות לאותם מילים, וככה זה בדרך כלל נראה. במובייל הפתרון שלנו היה קצת שונה, ולמעשה ברגע שיש לך לינק ואתה בוחר בו, אנחנו מציגים איזושהי מודעה ברמת כל הדפדפן. עכשיו, מה שקרה, טוב, אולי אני אכנס קצת לזה ואז אני אספר מה קרה שם. אז אנחנו קודם כל רוצים כקוד צד שלישי. זאת אומרת, יש לנו עשרות אלפי אתרים ששמים את הטאג שלנו ובהם אנחנו צריכים לרוץ. המשמעות של זה, ולמה זה מעניין? המשמעות של זה היא שקודם כל יש דברים שאנחנו לא יכולים לעשות, כי זה לא האתר שלנו ואנחנו צריכים להיות מנומסים, וגם אנחנו לא שולטים בעמוד. זאת אומרת, יש בעיות. אחת מהן יכולה להיות קרוס דומיין לפעמים, שאנחנו לא יכולים לפתור על ידי זה שלגרום לעמוד להיות באותם דומיינים. אז אחד המקומות שעבדנו, היה לנו איזשהו קרוס דומיין אישו, זה היה באיזה אתר חדשות גדול, שהריץ במובייל את התוכן בתוך אייפריים. ואנחנו רצינו בהתאם לתוכן של אייפריים לסמן, להציג פרסומת בעמוד המכיל. ויש בעיה ביניהם קרוס דומיין. אז רק ככה אמרתי למי שלא מכיר קרוס דומיין, אם מישהו שלא מכיר, כבר ראיתי שיציג, אז נציג את זה בקונטקסט שלנו. יש לנו אייפריים, יש לנו חלון מכיל, יש איזה עוד קונסטנס, אז זה יכול להיות שני חלונות, זה יכול להיות הרבה דברים, אבל במקרה הזה, הם לא יכולים לדבר ביניהם. זאת אומרת, אם נסתכל על עמוד, על מקרים שבהם אנחנו באותו דומיין, אם זה לא היה פו וזה לא היה בר, אלא שניהם היו בר, הייתי יכול מתוך העמוד הזה לגשת ממש לתוך העמוד הזה ולעבוד איתו כאילו, תגיד, להביא את האובייקט של הפריים ולגשת לכל אובייקט שנמצא בתוכו. אתה יכול לגשת, אתה לא יכול להשתמש בדברים שלו, אתה יכול לדעת בג'אווה ספקט, אתה יכול לגשת כאילו לדף. אתה לא יכול לגשת לדף. אם יש לך קרוס דומיין, אתה לא יכול לגשת. אם יש לך קרוס דומיין, אז אתה יכול להשיג את האובייקט שלו, אבל אתה לא יכול למעשה לעשות איתו שום דבר. עכשיו, מה זה האובייקט שלו? אתה יודע, יש לו את האובייקט של האלמנט אייפון כלפי חוץ ואת האלמנט אייפון כלפי פנים. אז כשאני מדבר על האלמנט אייפון כלפי חוץ, זה לא משנה אם אתה בקורס דומיין, אבל הדוקיומנט, המסמך הפנימי, אתה לא יכול לעשות כלום אם יש לך קורס דומיין. עד שהגענו לאזור הזה, קורס דוקימנט מסג'ינג, שזה חלק מהווב מסג'ינג שאנחנו מדבר עליו, עוזר לנו פה, ולמעשה בפתרון כזה של העברת מסרים
שזה מתאפשר גם בעמודים שהם קוס דומיין, פתרנו את, את הבעיה. אוקיי. אז מה אפשר לעשות למעשה עם ה-Web Messaging? אז קודם כל, אפשר למעשה לייצר איזשהו מצב שבו אני מתקשר באופן בטוח בין פריימים וחלונות מדומיינים שונים. עכשיו, מה זה אומר באופן בטוח? קודם כל, למה בכלל יש את הקרוס דומיין הזה? הרעיון הוא כזה, מישהו שם איזשהו אייפריים, לדוגמה, גוגל שם אייפריים של פרסומת אצלך בעמוד. הם לא רוצים שכל העמודים שמכילים את הגוגל אייפריים יוכלו לגשת לכל המידע שהם מתחשבים בו, אם זה קוקיז ואם זה כל מיני פונקציות שיש להם, או מידע שהם מציגים בעמוד, שקשור למשתמש. לכן למעשה קיימת הגבלה, שמונעת מאותו עמוד לגשת לצד השני, וזאת הקרוס דומיין. אז אם היינו פותחים את זה לחלוטין, זה לא היה סקיורד. כשאני אומר סקיורד, אני אומר בכך שאני שולט מה אני חושף החוצה. באמצעות דבר כזה, אני יכול לייצר לדוגמה קומפוננטות, שהם לדוגמה אייפרים, שחושף החוצה API לעמוד המכיל. איזה דברים אפשר לעשות עם Web Messaging? תקשורת עם Web Workers. מישהו פה כבר מכיר, שמע על Web Workers? אז למי שלא, זה דבר חדש גם ב-HTML5, שמאפשר להריץ איזשהו משהו אמור לרוץ הסינכרונית ברקע, או... מספר טרדים של JavaScript. כן, זה לא תמיד ככה, בינתיים, אבל זה עוד יגיע לזה, אז... כל התקשורת עם Web Messages זה בדרך כלל אתה מעביר להם משהו לאיבוד באמצעות Post Message או Web Messaging ומקבל תשובה גם ב-Post Message ו-Communication Channels, טוב זה אולי איזה משהו שלמעשה אני יכול להגדיר שני צדדים ולהגדיר ביניהם ערוץ תקשורת, זה יכול להיות כמובן בתוך אותו דוקימנט, בין דוקימנטים מדומיין שונה או בין דוקימנטים שאפילו לא מכירים אחד את השני. אז בואו נראה דוגמה שקצת תמחיש את הצורך, כי אולי זה לא היה הכי ברור. אתם מכירים את הפייסבוק לייק בטן? יש את זה בהרבה מאוד עמודים שמאפשרים לך דוגמה לבוא ולהגיד, אני אהבתי את הכתבה הזאת על ידי לחיצה על הלייק. סליחה? מה זה פייסבוק? טוב, זה קצת למתקדמים, זה הרצאה אחרת. אבל יש סוג של כפתור כזה, עכשיו, הקומפוננט הזה, הכפתור הזה חי בתוך אייפריים. למה הוא חי בתוך אייפריים? אותם סיבות. פייסבוק לא רוצים, שהם צריכים בשביל שתעשה לייק, את הפרטים של המשתמש, כדי לגשת לשרת הרחוק, אבל הם לא רוצים שהאתר המכיל יהיה לו את ה... זה גם הכי נוח להם, כאילו, הם לא רוצים שזה... זה הכי נוח לשים דברים אם אתה עושה שירות את שלישי. זה סנדבוקס. הכי נוח לשים את הסנדבוקס שלך, בדיוק. נכון, זה סנדבוקס. אז זה גם נותן להם גישה למשאבים של פייסבוק, אם בדומיין פייסבוק, וזה גם לאותו הוסט חיצוני לא נותן גישה. אם זה לא נותן גישה, זה היה בעיה. סליחה? אוקיי. עכשיו, הבעיה שנוצרת, לדוגמה, תקחו אותנו כרשת האדברטייזרס, אנחנו היינו רוצים, כשאנחנו עושים פרסומת, ויש לנו פרסומת כזאת ששמה לייק בטן, היינו רוצים לדעת שמישהו לחץ, לפחות לקחת קצת כסף על הקליק. אנחנו לא יכולים לעשות את זה. זה לא חוקי, זה היה הכללים של פייסבוק. מה? יכול להיות. אז יכול להיות שגם הדוגמה הזאת לא תהיה טובה, אבל בכל זאת ככה, זה רק בא להמחיש את הרעיון. פייסבוק ינסה לכם. אם אני אעשה, סליחה? הם חוסמים כאילו, זאת אומרת, יכולים לחסום את הפעולה וכאלה. זאת אומרת, הם מאוד לא נעים עם הדברים האלה. אז אנחנו בכל מקרה לא יכולים לדעת את זה, אבל באמצעות קרוס דוקומנט מסג'ינג, מחר יוכלו לייצר כפתור כזה, שלפי מה שאתה אומר, הם החליטו לא, וגם אני שיערתי שהם, לא הייתי בטוח שהם יעשו את זה, אבל יכולים לחשוף כפתור כזה שכן יחשוף איזשהו API, או לפחות יעדכן אותי, יעשה לי איזה, יזרוק לי איבנט, לחצו עליי, ואז אני לפחות בתור אותה מערכת כידו שלחצו על הלייק בטן. זה משהו שפייסבוק צריכים לעשות בקשר. כן, זה דבר שפייסבוק צריכים לעשות. אני אתן דוגמה כזאת שמוכרת, כדי שאתה, את הקומפוננטות שלך, תוכל לחשוב איך אתה מבצע. למעשה אפשר ממש להגדיר ככה סוג של API. זאת אומרת, אייפון שחושף API החוצה. אוקיי, אז ניכנס קצת לאזור הטכני יותר. די, לא ממש טכני. אז מה הסינטקס? סינטקס מאוד פשוט. אנחנו למעשה משיגים את האובייקט של החלון שאנחנו רוצים לתקשר איתו. עכשיו אני מדבר על תקשורת בין חלונות בקטע הזה. שזה אפשר על ידי, עוד מעט נראה דוגמה מה של קוד. ואני מעביר לו מסאג', זה האובייקט של המסאג', של הדאטה,
זה איזשהו אמצעי אבטחתי כזה שנועד לבדוק שזה, האובייקט הזה, שייך לדומיין שאני מצפה לו, במקרה הזה דומיין נקודה קום. אפשר כוכבית? אפשר כוכבית. ממש אתה רוצה, אתה גם עושה בדיקה בצד השני, לבודא שזה נכון. כן, בצד השני עושה בדיקה נוספת, עוד מעט נראה אותה. אז אפשר באמת, כמו שאתה אמרת כוכבית, אתה יכול גם לשים כזה סלש, שזה אומר רק מהדומיין הנוכחי, לא ממליצים להשתמש בכוכבית, אלא אם כן אתה... בגדול לא ממליצים. צד שני, הצד של החלון שמקבל את האיבנט, צריך פשוט להזין, אפשר לעשות את זה כמובן גם עם jQuery או כל דבר שאתם רוצים, bind, אבל צריך להזין לאיבנט שנקרא message ולשים איזושהי פונקציה שמאזינה לו. מומלץ מאוד לעשות בדיקה שהאוריג'ן של המסאג' הוא מישהו שאתם מכירים, מישהו שאתם מצפים לו. במקרה הזה נתתי דומיין אחד, אפשר לעשות גם יותר, אבל לא להזין לכל איבנט שנזרק. זה משנה אם אתה שלט מתוך האייפריים מחוץ על הדף שמכיר אותו ואתה שמכיר אותו בתוך האייפריים? לא כל כך הבנתי שאלה, אבל יכולה להיות תקשורת מכל הכיוונים האלה. יכולה להיות תקשורת מתוך האייפריים, מחוץ לאייפריים וממקומות אחרים. אם יש לך דף בתוך האייפריים, אז זה משנה אם הדף שולט לאייפריים או האייפריים שולט לדף? לא, מאיזה בחינה זה משנה? זה לא משנה. התקשורת יכולה להיות גם מפה לפה וגם מפה לפה. אז בכל מקרה, כשאתה תעשה Add Event Listener למסאג' אתה לא יודע מי שלח לך. למעשה המסאג' הזה, כשאתה עושה Add Event Listener, אתה יכול לקבל איבנטים ששלח האייפריים לדף, הדף הוא חלון אחר בכלל ששלח לך, אז למעשה כדאי לך לבדוק שזה מי שאתה מצפה לו, כי אחרת עוד מעט נראה יש איזה כמה security risks. אוקיי, אז מה יש לנו ב-Events Data? יש לנו את ה-Origin. Origin זה הדומיין שממנו הגיע המסאג'. יש לנו את ה... שזה כמובן אנחנו משתמשים לסוג כזה של אותנטיקציה. את ה-Data Object, ורפרנס לחלון שלמעשה פנה אלינו. ממש רפרנס שאני יכול לחזור אליו ולעשות לו כזה source.post-message בחזרה. אוקיי, יש פה שתי דוגמאות מאוד מאוד פשוטות. באותה מידה אתה יכול לעשות גם read-on-on-message? סליחה? באותה מידה, במקום לשים listener, אתה יכול לעשות read-on-on-message. נכון, זה יכול להיות add-on-message, bind, אם אתה משתמש ב-jQuery או כל מנגנון כזה. אם אתה עובד בפרדים, זה קונטקסט טיפה שונה. ואם אני מה? סליחה? אם אתה עובד ב-web-workers... כן, זה קצת שונה, אנחנו נראה עוד מעט. נכון. אוקיי. בואו, אני אלחץ מפה, ו... שאני לא אלחץ פה, אני פשוט אעתיק את זה. אני פשוט אכתוב את זה. אז רק שתכירו ככה איך הדוגמה עובדת, יש לנו דום אחד קונטרה קום, אני הגדרתי את זה אצלי באוסט פייל, זה גם את דום שתיים קונטרה קום, כמצביעים לאותו מחשב, כדי שנוכל לראות כאילו קרוס דומיין. אוקיי, אז זאת הדוגמה הראשונה, היא דוגמה מאוד פשוט, אבל יש לנו פה למעשה שדה, ויש לנו פה אייפרם נפרד, והדוגמה היא ממש פשוטה, אני כותב משהו בשדה ואני מעביר אותו לתוך האייפרם הנפרד, וזה פשוט עובד. Message from Papa, כמובן, וזה עובר. אגב, אם אתם מכירים את הפיצ'ר הזה, זה משהו גם חדש ב-HTML5, זה מאוד נחמד. סוג של הערת אם שום דבר לא נמצא. אז נראה את זה בחצי שנייה. אוקיי. אז למעשה יש לנו פה בלחיצה על הכפתור. בלחיצה על הכפתור. סליחה? כן, כן, כן. איך עושים את זה? בעלי הפטוטים האלה? זהו, אין לי פה פלוס. אתה הולך לסטינגס? למה, לסטינגס? זהו, הנה, הסתדרנו. אז למעשה, ברגע שקיבלנו את הבטן קליק,
אני לוקח את ה-child frame, זו השורה המעניינת, איך אני מביא את ה-child frame. אז כמו שאמרתי, יש את ה-iframe כלפי חוץ ואת ה-iframe כלפי פנים. למעשה, אני מביא מהדוקמנט את ה-iframe כלפי חוץ, סליחה, את המערכת ה-iframe, ומתוכו אני מביא את ה-content window, זה האלמנט הפנימי של ה-iframe, אותו אני צריך כדי לתקשר. אני לוקח את אותו אלמנט פנימי, שהוא ה-content window, ומעביר לו post message, מעביר לו את ה-text message, זה למעשה מה שהיה ב-text box, ואני עושה איזושהי הבטחה, אני מצפה שהדומיין שאני שולח אליו יהיה dom2.counter.com. אז זה הצד הזה. אגב... אגב, הבראוזר היום אתה יכול להביא גם מסד שהוא ג'ייסון, דרך אגב. תומכים בזה. אתה יכול להביא רק טקסט. יותר מג'ייסון? עוד מעט דבר. נכון. dom2.counter.com, אגב, זה באמת הדומיין של אייפון, בגלל זה זה עבד לנו. ואם אנחנו נסתכל בצ'יילד איך הוא מקבל את זה, אז יש לי מעשה עוד פעם, add event listener message, אני בודק שהמקור הוא דום אחד קונטר הכל, ואני משרשר את זה לאותו טקסט אריה במקרה הזה, אולי זמן לעשות משהו יותר מחוכם, אתם תסלחו לי. והוא כמובן מחזיר תשובה לאבא על ידי event source post message, received another one, שזה מה שאני אומר שם בפנים, ומה הוא מצפה שיהיה apparent? הדוגמה השנייה לא עובדת, אני אראה לכם אותה. היא דוגמה מאוד פשוטה. וזה לא עובד, אתם יודעים למה? לא אותו דומיין. לא, הקודם לא היה אותו דומיין. אבל פה פשוט בגלל שאני כתבתי את אותו קודם מעשה, אבל אני כתבתי אותו בצורה שהוא מצפה שאתה תגיע מדום 1.counter.com. אז אותו משאב, אבל אני פנה מדום 2.counter.com, זה כבר לא עובד. בגלל ההבטחה שעשיתי שם. טוב, נמשיך. אחרי הדוגמה הזו. אוקיי. Security risks. מה הסיכונים שיש לנו פה? אז קודם כל נזכיר. עד עכשיו אין לנו תקשורת עם מישהו שהוא לא בדומיין שלנו. ברור שיש, אגב, מי שמכיר, יש כל מיני הקים, להעביר עם סולמית ב-URL וכל מיני דברים כאלה. דברים מאוד נחמדים שאני בקונטרה לא יכול לעשות, כי אני לא יכול להחליט לך לאותו פאבלישר את ה-URL שלו. אבל עכשיו אנחנו בעצם באים ופותחים יכולת, יחד עם זה אנחנו פותחים סיכון אם משתמשים בלא נכון. אז דבר ראשון שאפשר לעשות זה denial of service. מה זה אומר? זה אומר שקיים איזה חלון זדוני, איפשהו, שמחליט להפציץ אותך בהודעות, ואם אתה לא תעשה את הבדיקה, אז פשוט תאבד את כולם. לבוא ולקרוא את המידע שאתה שולח. אם אתה במקרה הגעת למישהו שאתה לא ציפית להגיע אליו, אז למעשה לקבל את המידע החסוי כך. וניצול של באגים בקוד שלך, כדי לעשות לך כל מיני בלגנים, על ידי זה שולחים לך איזשהו פוסט מסד שבדיוק מגיע לנקודות שלא ציפית עליהן. אז איך אנחנו למעשה נמנעים מזה? אז קודם כל צריך, כמו שאמרתי, להיות מאוד זהיר כשעובדים עם הדבר הזה. זה צריך לקחת את זה באמת ברצינות, הקטע של סקיוריטי פה. תמיד כדאי לבדוק את האוריג'ן לפני שמאבדים את המסד. זאת אומרת, אנחנו מקבלים את המסד באיבנט הנדלר, דבר ראשון לבדוק את האוריג'ן. למה? גם כדי שלא יוכלו לעשות את denial of service, כי אני ארוג את כל המסג'ים האלה די מהר, וגם כדי שלא יוכלו לנצל את הבאגים בקוד שדיברנו מקודם. כדאי לבדוק גם שהמסג' פורמט הוא כמו שאקספקטד, זה קצת יותר, זה פרקשן קצת יותר חריף, זה למעשה, אתה יוצא מתוך נקודת הנחה, שגם אם אתה מכיר את הפריים מהדומיין אחרי שלחת את המסג', יכול להיות שמישהו דפק אותו, אז אתה כאילו עוד יותר זהיר. אם בא לכם. לא מומלץ להשתמש בווילדקארד כוכבית, להגיד אני מוכן שזה יישלח לכל דומיין, כשאתה שולח confidential data. אז אוקיי. אז sending object message, אתה אמרת לפני רגע שאפשר למעשה לשלוח JSON object. נכון. אז אפשר. המסאג' וזה לא בכל הדפדפנים עדיין אם אני לא טועה, ב-I9 לדוגמה זה לא עובד. אגב, מאוד התפלאתי שעובד הפוסט מסאג' בלי זה, אבל זה עובד.
אז... כי זה נושא פתאום מוכל, אז זה הספיק שלא נסגר, רק לפני שלושה חודשים גם שם את הבחור. כן, זה די חדש. אז... אז, אז למעשה, המסאג' יכול להיות, בוא נאמר, אובייקטים שמסוגעים, שיכולים לבנות בתהליך של structured cloning, שעוד מעט ניגע בו. זה לא עובד ב-I9, ובוא נראה איזו דוגמה קטנה שהיא... זה מומר שלים פשוט. סליחה? זה מומר שלים פשוט של אובייקט. זה לא... מומר שלים פשוט של אובייקט. זה סוג של קלון, זאת אומרת, זה דיפ קלון, ועוד רגע נראה את זה, בסדר? אז פה זה דוגמה, באמת, אותו דבר, אני רק אראה לכם את ההבדל הקל. עכשיו, אבל לא תמיד זה קלון, זה קלון רק במקרים מסוימים. בחלק מהמקרים זה רפרנס, חלק מהמקרים זה קלון. אוקיי, אז הדוגמה הזאת היא פחות או יותר אותו דבר. הדבר היחיד שאני אראה לכם זה שהיא מעבירה... שלוש שדות, זאת אומרת, מעבירה בפוסט מסאג' היא מעבירה אובייקט. זה הכל. וזה גם עובד כמובן. בוא נראה את זה. סליחה? יפה. לא הייתי מבין למה זה לא עובד לי. אז בוא ניקח נניח הונדה ג'אז. יצא לי ג'אז שיהיה 2005, שזה אגב קונטרול של נאמברס ב-HTML5, והעברנו את זה וכו' וכו'. זה יודע לקבל ולהעביר את הדברים האלה. אז בואו נמשיך. אז structured cloning, אז מה זה למעשה? זה פונקציה רקורסיבית שהולכת על האובייקט, למעשה הולכת לתוכו. אני לא כל כך הכרתי אפשרות שזה עושה רפרנס. אני מכיר משהו אחר. אם אתה עובד עם ווקרים זה תמיד קלון, אם אתה עובד עם פורט. יש לך פורטים ויש לך מסאג'ים. אז אוקיי, אז זה משהו טיפה שונה, בסדר? גם לזה נגיד. זה למעשה תומך גם באובייקטים שיש בהם מולטי רפרנס. מה זה מולטי רפרנס? יש לך מספר הצבעות ל... אותו אובייקט מהאובייקט ששולח, אז הוא ידע להעתיק את האובייקט הזה פעם אחת ולעשות שזה יראה אותו דבר ביד. או מצבים של סירקולר רפרנס, מה שמצביע לעצמו. מה אפשר? להעביר דום. לא, אי אפשר להעביר דום אובייקט. יש לנו פה דוגמה של קלונס, ככה להמחיש, לקשר את זה למי שרוצה. אז איך זה הולך ה-structured cloning הזה? אז primitive values הוא פשוט מעתיק. אובייקטים מסוג boolean, number, string, data, regex, image, data, file, blob, file list, זה הרבה יותר מהרי באפר. הוא יודע למעשה, הוא פשוט הוא עושה להם בנייה מחדש בצד השני. עכשיו, native objects like, כמו function ו-arrow, אתה לא יכול להעביר. אם אתה תעביר, אתה תקבל exception. אותו דבר לגבי DOM node, לשאלתך, נסה להעביר, תקבל exception. זה לא עובד. וכמובן, אם אנחנו מקבלים מערך או אובייקט בפנים, אז אנחנו ניכנס לתוך הפילדס שלו ונחזור על התהליך הזה. זאת אומרת, ככה זה מתקדם באופן רקורסיבי. זה בייסיק, כאילו. סליחה? זה בייסיק. בייסיק טייפ. כן. קצת יותר בייסיק, אבל כן. זה יותר בייסיק. זה נראה לי חשוב להיום. הקלון הזה... לא עובר על הפרוטוטייפ צ'יין. אתם יודעים מה זה פרוטוטייפ? מכירים? למי שלא מכיר, בג'אווה סקריפט כשאתה מגדיר קלאסים, אז אתה, או לא רק קלאסים, כאילו קלאסים, אבל אתה יכול להגדיר סוג של דברים שהם בפרוטוטייפ של פונקציה, וזה לא ממש חלק מהאובייקט, וזה לא עובר בקלונינג. פרופרטי דסקריפטר, סטרס, גטרס ופיצ'רס כאלה גם לא מועתקים. עכשיו, הפרפורמנס פה, הזמן שלוקח לעשות את הקלון הוא פונקציה של הגודל, מאחר ואתה מעתיק אותו למעשה לצד השני. יש לי פה דוגמה שלא מראה שום דבר מעניין, חוץ מכמה זמן לוקח. היא, אותה דוגמה, מעבירה קצת דאטה, קצת יותר מכלום, שראינו מקודם. היא מעבירה פה כל מיני תמונות שמאוד גדולות, וטענתי אותן ככה באמצעות קנבס, כדי שיהיה לי אימג' image data objects, ועוד איזשהו array buffer מאוד גדול שהתחלתי, סך הכל זה יוצא
כמה מגות כל מה שיש פה באזור ה-50, ואני יכול להגיד שעכשיו של 11 יקח לו 453 מיליסקנדס להעביר את זה. אז בשביל זה ובשביל עוד דברים כמו פורטס ודברים כאלה, יש את הדבר שנקרא טרנספר. אז מה זה טרנספרינג אובג'קט? קודם כל, זה רק על הנייר, בסדר? זה עדיין לא באמת נתמך בשום דבר. כרום 17 תומך בזה כבר, אבל כרום 17 הוא באלפא, זאת אומרת, זה עדיין לא בטא. 17 זה הפאבליק, 18 עכשיו זה הפאבליק. מאז שתחיל... זהו, עכשיו זה עכשיו. זה טרי, נכון? עכשיו זה שני. עכשיו פרוקסט. אתם רוצים את זה די מהר. אז מה הסינטקס? לפי W3 הסינטקס הוא כזה, לפי האתר. הוא אומר, תשלח את המסאג' כמו ששלחנו עד עכשיו, זה הדומיין, כמו ששלחנו עד עכשיו, ואחרי זה מגיע אובייקט נוסף של טרנספר. מה שנמצא בטרנספר, אולי אני אשוח פה לא הכי נכון, תסלחו לי על זה, הוא מועבר לצד השני. וכשאני אומר מועבר, אני מתכוון מועבר, לא מועתק. מה זה אומר מועבר? זאת אומרת שבמקור, במקום... בעמוד ששלח את האובייקט, כבר אין גישה לאובייקט הזה. זאת אומרת, הוא נקרא מסורס בשפה שלהם. הם לא יכולים לעשות איתו כלום, לא יכולים להעביר אותו שוב פעם, לא יכולים להשתמש בו. מת. אז הוא פשוט עובר לצד השני. אגב, הסיבה לכך, לדעתי האישית, זה סקיוריטי. אני חושב שהיה להם מאוד קשה לממש את זה ככה שיהיה בשני הצדדים ועדיין יוכלו לשלוט בסקיוריטי, אז פשוט אמרו, בוא נהרוג אותו במקור, אם אתה רוצה להעביר, העברת. לא, זה יש שני עותקים, כי אחד לא יערוץ לך פיד ואחד עם הזיכרון משהו אחד, אתה לא יכול לסחרן שני דברים שיפלו. לא, אם יש שני עותקים זה כן, אבל אני אומר, יכולת להגיד, אני שם אותו באיזה shared memory לכאורה, ואז כאילו שניהם מגיעים לאותו מקום, אבל אז יהיה לך בעיות security, נכון. אם יש שני עותקים, זה מה שעשינו מקודם, זה cloning. אתה אומר שבעצם הוא נמחק מהאוסט, הוא עובר משהו כזה, כן, הוא נפסל במקור. לא ראיתי את זה עדיין רץ, כי אני רק מכיר ככה את הספק, לא, קצת יותר, אבל ראיתי את זה רץ בפורטס, כן? זה די מגניב. אוקיי. סליחה. אז כמו שאמרנו, זה לא יכול, אחרי שמעבירים זה כבר לא ניגש מהצד השני, כבר אי אפשר להגש מהצד הראשון. אז אני אומר, ככה זה רשום ב-W3 ספק. מה שנתקלתי לדוגמה עם פורטס, זה שנניח בכרום זה הפוך, זאת אומרת, טרנספר זה יושב פה, כאילו קודם כל יש את האובייקט שאתה מעביר, ואז יש את הדומיין. פורטס לא צריך דומיין, אבל לא קוראים את זה. במה? סליחה? פורטס אתה לא חייב דומיין, כי אתה נשאר לפורטס. נכון, אבל לא, כן. אוקיי. לא, בפור, אחרי... אוקיי, עכשיו בואו נדבר טיפה על צ'אנלס. אז שאלה הבאה היא כזאת. עכשיו אנחנו דיברנו עם מצב שיש לנו פריים, בתוכו יש פריים, יש רפרנס ביניהם, אחד מכיר את השני, אז הוא יכול לבוא ולבצע את התקשורת באמצעות פוסט מסאג'. עכשיו אני אשאל שאלה כזאת, מה קורה אם יש לי איזשהו חלון? יש בו וורקר. בוורקר הזה, וחוץ מהוורקר יש בו גם אייפריים לדוגמה. או חלון שיש בו שני אייפריים. שני האייפרים האלה לא מכירים אחד את השני, או הוורקר והאייפרים אין להם גישה מאחד לשני. איך למעשה אני יכול ליצור תקשורת ביניהם? אז אני לא יכול להעביר אותם אחד לשני, כי זה גם אלמנטס. אני יכול לבוא ולייצר איזשהו ערוץ תקשורת לא ישיר באמצעות המכנה המשותף. זאת אומרת, להגיד, הוורקר יעביר לעמוד, העמוד יעביר לאייפרים. האייפרים חזרה לעמוד, העמוד חזרה לוורקר, לדוגמה. או ש... אני יכול להשתמש בצ'אנל. אז צ'אנל זה למעשה ערוץ תקשורת שיש לו שתי קצוות. הקצוות האלה יכולים להיות מועברים באמצעות פוסט מסאג', באמצעות הפונקציה שראינו, לפריימים אחרים, לוורקרים וכולי. עכשיו ברגע שאנחנו משתמשים בצ'אנל, אז אנחנו יכולים לעשות אותנטיקציה בזמן היצירה של הצ'אנל,
ולכן בכל זמן העבודה על הצ'אנל אין צורך לעשות אותנטיקציה נוספת. זאת אומרת, כבר אישרנו כשהעברנו את הפורט לצד השני, שהוא מי שאנחנו מתכוונים, עכשיו אנחנו כבר לא צריכים לבוא ולוודא שאנחנו תמיד מתקשרים, לכן אין גם אפשרות כזאת. ואני אראה לכם דוגמה. הדוגמה, אתם יודעים מה, דווקא נוח לי עדיין לעשות את זה כך. זאת הדוגמה שלנו. לא יצא יפה כמו שאני רגיל. כנראה שיצא לי פה קצת זום. הדוגמה היא כזאת. פה יש לנו חלון. בחלון הזה יש וורקר שרץ ברקע. הוורקר הזה עובר על מספרים. את הזוגים הוא שולח לפה, את הזוגים הוא שולח לפה. שני החבר'ה האלה זה האייפרמים. אין קשר בין הוורקר, הוא לא מכיר את האייפרמים. אגב, מי שמכיר וורקר, אני רק אומר בשתי מילים כדי שתבינו למה אני אומר, הוא לא מכיר את האייפרמים. וורקרים שרצים ברקע, אין להם גישה לווינדו. זאת אומרת, הם רצים על איזשהו קונטקסט משלהם. והתקשורת איתם היא רק עם פוסט מסאג', הם מקבלים איבנט, מחזירים איבנט, ככה עובדים איתם. אז אותו וורקר מן הסתם לא מכיר את הווינדו, לכן הוא לא מכיר גם את הדום אלמנט שנמצאים בו ולא יכול לייצר איתם קשר באופן ישיר. בנוסף יש לנו שני אייפרמים, ביניהם אני לא יצרתי תקשורת, אבל הם מתקשרים בדוגמה שאנחנו נראה עם הוורקר שרץ ברקע. אז קודם כל נראה את זה עובד. גם לדבג אותם, גם לעשות איתם משהו, זה די... אני חושב שזה בעתיד יהיה קצת יותר נוח, אתה יודע, כשזה יותר בשימוש. אתה יכול רק עם פוסט מסאג', כי אין לך פוסט מחכות, נכון. אז למעשה באמת הוורקר רץ כרגע ואנחנו רואים אותו שייך לכולם, ואת זה עשיתי באמצעות צ'אנלס, בואו נסתכל על הקוד קצת. יותר קל, אוקיי, אז יש לנו פה וורקר ואת החלון הראשי, וזה הקוד של החלונות המשניים. תודה. נתחיל מהוורקר, בסדר? ממש בשתי שניות. הוורקר, מה שאנחנו רואים למעלה זה יצירה של צ'אנל. אגב, זה לא נתמך עדיין כמעט בכלום. בכרום זה נתמך, אבל בוא נגיד ייקח עוד קצת זמן לפני שנוכל להשתמש בזה באופן שוטף. אז הוא יוצר שני צ'אנלים במקרה הזה. אחד הוא קורא לו עוד צ'אנל, אחד איבנט צ'אנל, איבנט צ'אנל. הוא מעביר את הצ'אנלים באמצעות טרנספר לחלון הראשי. כשאנחנו בוורקר ואנחנו פשוט עושים פוסט מסאג', זה עובר לחלון שיצר אותו. אז במקרה הזה, החלון שיצר אותו יקבל בפעם הראשונה מסאג' של set event channel, זה יהיה ה-message object, ובנוסף הוא יקבל transferred object, שבפורטס הוא לא בדיוק ככה, הוא ממש יש לו כבר איפה להשתלם בתוך האיבנט, של הפורט השני. זאת אומרת, באיבנט צ'אנל יש פורט 1, שזה מי שאנחנו נדבר איתו פה. אתם רואים פורט 1 פוסט מסאג' ופורט 2 אנחנו מעבירים לצד השני. אגב, אני משער שאני מנסה לגשת בפורט 2, לא ניסיתי מפה, כבר לא נוכל כי הוא סורס. מכיר? ניסית? לא ניסיתי. הבנתי. אוקיי, אז למעשה, ואז אנחנו יוצרים פה איזה פונקציה. עשיתי את זה עם set interval כדי לא לפרק את הבראוזר, מה גם שלפעמים זה לא באמת עבד הסינכרונית. אז למעשה כל הזמן אני רץ ומעלה איזה, עושה increment על i, ואם אני מקבל מספר זוגי אני שולח אותו לפורט אחד של event channel, ואם אני מקבל מספר אי זוגי אני שולח אותו לפורט אחד של עוד channel, זאת אומרת פשוט לצ'אנל של עוד. עכשיו, האם אתם מסתכלים טוב על הקוד? אותו worker פה לא מעניין אותו יותר מדי מה קורה הלאה, שזה מגיע ל-iPhone, זה לא מגיע, לא אכפת לו כלום. הוא יודע שיש לו איזשהו צ'אנל, הצ'אנל יש לו קצה אחד שהוא מדבר איתו, מה תעשה עם הצד השני, זה כבר לא ענייני. ככה הגישה של אותו וורקר. אתה יכול גם לקבל מסאג'ים לחזור? כן, אני יכול, האמת שלא הדגמתי את זה פה. יש לך עוד מסאג' ועוד ריקווסט, אז אומרים אתה עובד, אני אגיד מה... כן,
ואנחנו נראה איך האייפרים מקבלים את המסג' הזה. ייתן לך דוגמה לאיך זה קורה, אבל כן, זה אותו דבר, זה דו, זה איך, כן, זה פול דופלקס במקרה הזה, אם נזכר. אוקיי, אני השתדלתי היום להשתמש הרבה ב-jQuery רק כדי לתפוס את ה-ready event, שמתי את זה. אז כאן היה לנו כפתור button, וכשאנחנו לוחצים עליו, אז אנחנו יוצרים worker. איך יוצרים worker? פשוט מעבירים איזשהו סקריפט. זהו, יצרתי worker. הworker הזה מתחיל לרוץ. עכשיו יצרתי למעשה רפרנס לשני ה-child frames שיש לי, כדי שאני אוכל לתקשר גם איתם, כמו מקודם, וכבר ראינו, למדנו. ועכשיו, אגב, הנה יש לך פה, החלטתי ככה לגוון, והשתמשתי ב-on message במקרה הזה. אז ב-on message, אוקיי, אז פה אני מאזין ל-worker, ואני אומר, כשה-worker, כשאני מקבל ממנו message, אז אם ה-event data שלי הוא set event channel, אז אני מעביר ל-child frame 2 את ה-channel שקיבלתי ממנו. בסדר, זה הולך כאילו, זה event נקודה port, port 0, שם שווה הפורט שהוא העביר לי. ואם זה, ואני מעביר לו כמובן נקודת open channel במקרה הזה, שוב פעם, פה זה גם transfer, אם אתם שמים לב, יש לי פה message ויש לי איזשהו משהו שאני עושה לו transfer. ואם זה עוד צ'אנל, אז אני מעביר את זה ל-child frame האחר. ובואו נראה איך ה-child נראה. אז גם פה אנחנו מאזינים ל-message, ואם זה מהדומיין שאנחנו מצפים, ואם זה ה-event, אם זה למעשה פקודת open channel, הגדרתי את מסוג של פרוטוקול, ה-message היא הפקודה. אז אני לוקח את הפורט, ומאותו רגע אני עכשיו מאזין לו, וכשמגיע מסאג' ממנו, אני מכניס אותו ל... הופך אותו להיות המסאג' של הטקסט אריה. אתה עדיין כן עושה אבל את הפרוקסי הזה בעניין. כן, נכון. אני למעשה קישרתי. בסדר, אבל מה שעשיתי זה שיש לי עכשיו את הפריים המרכזי שאמר, תכיר. האמת הוא אפילו לא הכיר ביניהם, אמר לו, תראה איזה הקצה חבל שלך, לצד אחד, אמר לצד שני, תראה איזה הקצה חבל שלך, עכשיו תדברו. לעומת מצב שאם אני לא מסתכל על שם איזה שצד אחד צריך להעביר את המסג' והצד השני ממשיך אותו הלאה. אז זה גם נותן את זה, גם זה נותן את האבסטרקשן הזה, שאתה לא תמיד יודע מול מי אתה משתמש. אני משער שאפשר להשתמש בזה לעוד שימושים ש... אולי לא ציינתי, מן הסתם אתה גם יכול לבוא ולעצר צ'אנל ולהזין לשני הקצוות שלו באותו דוקימנט. אם יש איזו סיבה שאתה עושה כזה דבר אצלך, אתה יכול. בסדר? בוא נמשיך. מה היית עוד? כן, אפשר לעשות הרבה דברים מעניינים עם זה. אוקיי. אני לא אתעמק בזה הרבה, זה דוגמה קצת מורכבת, זה use case מה שנקרא. אז מישהו פה מקודם שאל באחת ההרצאות אם יש איזושהי דרך, אם יש איזשהו פרוטוקול מסודר שעובר, אפשר לשאול את אותה שאלה גם פה, נכון? זאת אומרת, אתה מעביר message. אז אני לא מכיר שיש פה, זאת אומרת אין, זאת אומרת, אתה מעביר טקסט. אני נוטה להאמין שמתישהו יתפתחו פרוטוקולים כאלה ולא יודע אם W3 יכפו אותם. כשאני פתרתי את הנושא הזה אצלי בחברה, אז אני למעשה יצרתי סוג של RPC-like, שבו אני מעביר למעשה, מאחר והקוד שלנו בתור קונטר היה נמצא גם בפריים וגם בפרנט, אז יכולתי להגדיר איזשהו מצב שבו אני עושה כזה remote procedure invocation או משהו כזה, שעל ידי איזשהו פורמט שהגדרתי. אני אראה לכם את הדוגמה. באופן עקרוני, אני מאמין שהיום, קודם כל, אני די סבור שכבר יש libraries שעושים את זה לגבי הפוסט-מסאג' וגם אם לא, אז יש הרבה מאוד third-party JSON RPC libraries שבהם אתם יכולים לבוא ולמעשה להעביר RPC באמצעות JSON. ההיגיון פה הוא שלכאורה לבוא ולעבוד עם טקסט באמת זה לא כזה פשוט. זאת אומרת, בדרך כלל אתה, יש לך פונקציות ואתה רוצה לבוא ולקרוא להם באופן די טריוויאלי. אז בואו נסתכל קצת על הדוגמה האחרונה. היא אותה דוגמה בערך ממקודם, מבחינת פונקציונליות. מה שהיא עושה זה משהו פשוט. שוב פעם אותו דבר. טויוטה.
יאריס 2001, וזה מעביר, רק שעכשיו עשית זה עם איזשהו מצב של פונקציות, והודעתי חזרה ש-added successfully, בוא נראה את הקוד, נשתדל לא להתעמק יותר מדי, כי גם אין לנו הרבה זמן. טוב. אז זה ה-RPC Messenger, זה איזושהי דוגמה מצומצמת של הקוד. אתם רואים את הקוד טוב? של הקוד שהיה לנו שם. אז מה יש לנו פה? בוא נתחיל מזה ככה. הגדרתי איזשהו אזור שנקרא, סקופ שנקרא Frames Messenger, ויצרתי בתוכו קליינט. אגב, אם תסתכלו בסוף, הוא מחזיר קליינט, ועוד איזה שתי פונקציות. אז הקליינט הזה יודע לעשות, זה סוג של private method. אם מי שלא מכיר, ב-JavaScript 10 private public, אז מה שנהוג לעשות זה לעשות את זה על ידי scoping. זאת אומרת, אתה אומר להגיד מה ש-private, אני לא חושף אותו החוצה בסקופ. וככה עושים כל מיני, יש כזה design patterns כאלה ל-JavaScript. אז פה זה סוג של private method שרק הקליינט מכיר, של send message. זה פשוט בא ובודק אם יש לנו post message שהוא יכול לקרוא לו כאלת פונקציה. אם כן, אני מכניס למסג' איזה סטמפה. למה אני עושה את זה? זה כדי שאני אוכל לגלות שהמסג' שעובר הוא באמת ממני. זאת אומרת, במקרה הזה זה איזשהו אובייקט שקוראים לו קונה, שזה ככה, זה סימון שלנו בקונטרה. אז ככה אני יודע שהוא מגיע ממני. לדוגמה, באותו אתר שסיפרתי לכם בהתחלה, היו לי גם פוסט מסג'ים שהגיעו מהאתר עצמו, ואני רוצה לדעת שאני מתייחס רק למה שרלוונטי אליי. אז זה זה. ולמעשה אני שולח ל-Destination Window את ה-Message. Destination Window נוצר, ככה עשיתי במקרה הזה, בהתחול הקליינט. אז זה הפונקציה הבסיסית, אבל הפונקציה שוטפת את זה למעשה מקבל את Function Call. זה די פשוט במקרה הזה, יש Function Name, הרי של פרמטרים, מה הקולבק שאני רוצה שיקראו לו כשחוזרים, והאם להשתנה שאומר, האם להוסיף לה פונקציה גם את האיבנט כשאני קורא לה, ולמעשה אני יוצר איזשהו אובייקט שכולל פאנק, פארמס, קולבק ואת הפרמטר הנוסף הזה, ושולח אותו לצד השני באמצעות הפונקציה שראינו מקודם. מה זה? מה זה הקולבק? אנחנו למעשה מחזיקים פה מערך של פאנקשנס. למה עשיתי את זה? אני לא רציתי לבוא ולהגיד, אני מאפשר לך לגשת לכל פונקציה שאתה רוצה. עוד פעם, זה הקטע של האחריות פה עם ה-security. אני לא רוצה לבוא ולתת לצד השני יכולת לבוא ולעשות invocation על כל דבר, כי אז אני לא יכול לדעת מה הוא יעשה שאני לא רוצה. אז אני חושף רק את מה שאני צריך. ובמקרה הזה, את ה-callback אני מוסיף באמצעות הפונקציית add function למערך פונקציות שאפשר לקרוא. אחרי זה הסרבר, כשהוא מחזיר, הוא למעשה יחזיר קריאה לפונקציה של הקולבק. אז זה ה-client side, ובואו נראה את הסרבר side. יש שאלות? מישהו הבין איזה? אז הסרבר, בקצרה. גם פה יש את הפונקציה הבסיסית של receive message, ואז יש מעל זה איזושהי פונקציה של אתם יודעים מה? זה למעשה מה שמעניין. אז ב-receive, שוב פעם, אנחנו את הפונקציה הזאת אני שמתי כ-listener ל-event של message, כן? ואז כשקורא ה-receive message, כשאני מקבל message, אני למעשה מטפל בו, בודק אם הוא במערך של הפונקציות, ואם כן מריץ אותו. טוב, זה מה שמעניין פה בגדול. חושב שזהו. ראיתם את הדוגמה הרצה? יש שאלות? מנים? טוב. אז נתקדם עוד טיפה. אוקיי, אז מה נשמח פה? זו טבלה די ככה מורפלת, אבל אני נותן איזשהו מושג. אוקיי, זה לא ציפיתי לזה, מאז שכתבתי את המצגת השתנה לי העמוד, אני ממש מתנצל. לא, תכתוב פוסט מסג', זה תמצא את זה. אומר תכתוב את המקום, זה תכתוב, תתחיל להפליט, זה ממש פה.
רגע. אוקיי. אז זה באמת הטבלה של קרוס דוקומנט מסג'. כן, זה חלק מהפוסט מסג'. אפשר לראות שאפילו IE תומך בזה בצורה כזאת. אוקיי, אז האתר שקוראים לו canius.com, אתר מאוד נחמד שנותן לנו לראות בנוגע לכל מיני פיצ'רים, נקרא לזה ככה, או ספקים מסוימים, כל מיני ספקים, לראות מי תומך בהם וכמה. אולי קצת קשה לבוא ולראות מה זה אומר, מה כל אחד תומך לפי הטבלה הזאת בדיוק, אבל זה נותן לנו הרגשה. הקארנט, אנחנו יכולים לראות שהוא נתמך בצורה די יפה בכל הדפדפנים העדכניים. למעט IE שכמעט שם, שזה גם יפה כאילו. אגב, יש להם פיצ'ר שאתם יכולים לחבר אותם לחשבון גוגל אנליטיקס שלכם, ואז הם נתונים בצד יהיו גם גלובלי לפי ממוצע, אבל גם תכלס, לפי האתר הזה, מה נתונים שימוש שלו. זאת אומרת, אם אצלכם באתר נגיד יש אנשים שלכם טכנולוגים וכולם על חלום ואין אקספלורר, אז האחוזים יהיו יותר גבוהים בדרך. הבנתי לך, שלום. מאוד נחמד. זהו, יש פה את הרפרנסס, וזהו, שאלות? תודה רבה.